שלום לכם, ערב טוב. רק אתמול חזר הנשיא פרס ממוסקבה, ונדמה שהביקור שלו שם היה נראה קצת אחרת. אם היה יודע מה מכין לו הנשיא מדוודב. אתמול פגישה יוצאת דופן של נשיא רוסי עם מנהיג החמאס חאלד משעל. היום קורא מדוודב לצרף את החמאס לשיחות עם הפלסטינים על הזובור הרוסי. הדיווח של עורך חדשות החוץ, ערד ניר. נשיא רוסיה דימיטרי מדוודב ניצב היום באנקרה, שממשלתה שמה עצמה פה לסבלם של תושבי עזה. ולצידו של נשיא טורקיה עבדאללה גול מכריז על הצורך הדחוף בפתרון הסכסוך במזרח התיכון. גזי, אנה דגרדירובלה, אנה בליסקה גומניטרני קטסטרופי. ויהיה פסודקי נדיבס שתו, וכנישנם שוטי, סטורני סמוגות דסטיץ' всех необходимых решений. И восстановят отношения в полном объеме, что вне всякого сомнения будет способствовать стабилизации ситуации в нашем регионе. ואם מישהו לא הבין למה התכוון נשיא רוסיה, המערך הטורקי הבהיר זאת בלשון שאינה משתמעת לשתי פנים. Her iki tarafla görüşmek gerekir. Hamas tarafı Gazze'de seçimleri kazanmıştır. Dolayısıyla yok farz edemezsiniz. Hiç kimseyi dışlayarak bir barış temin edemezsiniz. המזרח התיכון הופיע באופן מאוד אינטנסיבי בלוח הזמנים של הקרמלין השבוע. בתחילתו נועד מדוודב במוסקבה עם נשיא מדינת ישראל שמעון פרס. את הפגישה הגדיר פרס טובה ביותר. אחר כך נחת מדוודב בדמשק, נושא באמתחתו את מסר הרגיעה מישראל, אלא שלא רק עם הנשיא בשאר אל אסד נועד שם, אלא גם עם חאלד משעל מהחמאס, שאומנם נותר מחוץ לתמונה הזו, אך זכה להכרה מדינית נדירה. כל זאת למגינת ליבה של מדינת ישראל. אגב, את הדרישה שהעלה מדוודב לשחרר לאלתר את גלעד שליט, דחה היום החמאס בדמשק בבוז. وحركة حماس ليست معنية بالاحتفاظ بالجندي الأسير لكنها معنية جدا بالإفراج عن أكبر عدد ممكن من أسرانا البواسل وخاصة من ذوي الأحكام العالية. בכל הקשור לקידום השלום נותר מסעו של מדוודב עקר ביסודו, עם זאת הסכמות להקמת כורים גרעיניים אזרחים נחתמו בטורקיה ונדונו גם בסוריה, מהלך שיזרים לקופה הרוסית רבבות מיליארדי דולרים חיוניים. כן, אהוד יערי, אודי סגל, נתחיל איתך.